בערב שבת פרשת תולדות, uh, הבת שלנו עמדה להתחתן באותו שבוע, נסענו לשבת חתן במיתר, בדרכנו uh, קצת אחרי עתניאל, uh, מחבל יימח שמו uh, ירה עלינו, בעלי נהרג במקום ואחריו uh, לצערנו גם בן, המחבל ניסה uh, לפתוח את הדלת האחורית, uh, ברוך השם היה לו מעצור בנשק ניצלנו וכל משפחתנו אה, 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 נפצעה כלות אבל אה, ברוך השם אנחנו בחיים. הקלה הייתה פה בבית, שמע את הבשורה מאיתנו שאלה, שאבא נהרג והאח נתנאל ואז היא נס... מאוד רצתה לנסוע לחתן, למיתר, אז כולנו נסענו למיתר, ושם נפגשנו עם משפחת החתן. לא צריכה לספר איזה מפגש היה בליל שבת, מפגש מאוד קשה וכואב, אבל קיבלנו שם גם כוחות מהרב ביגל, אבא של החתן, ובמוצאי שבת הייתה לוויה גדולה מאוד. כל, כל, נסע... כל עם ישראל היה איתנו בלוויה. ו ואחר כך ישבנו שבעה וגם כל עם ישראל הגיע מצפון, מדרום, מחוץ לארץ הגיעו והרב וה ליאור, הרב, הרב היישוב, פסק לנו שמיד כשקמים מהישיבה עושים חתונה. החתן והכלה החליטו שכמו שבשבעה כל עם ישראל היה איתנו, גם בחתונה כל עם ישראל יבוא. ואז התקיימה חתונה בבנייני האומה, שבאמת הגיעו מחוץ לארץ, מהארץ, צפון, דרום, דתיים, חילונים, חרדים, כל עם ישראל היה איתנו בחתונה. ומאז אנחנו ממשיכים, והקדוש ברוך הוא נותן כוחות, ו... ומקווים שתבוא הישועה, הגאולה ותחיית המתים. אנחנו מרגישים שלכל האדם, הקדוש ברוך הוא מביא לו מסלול חיים, ולכל אדם... הקדוש ברוך הוא מדויק לו, ואנחנו לא מבינים חשבונות שמיים, ואנחנו לא מבינים למה זה קרה, ואנחנו יודעים שזה מדויק וזה נכון, והקדוש ברוך הוא מחבק אותנו, ונותן לנו לאורך כל השנים אנחנו מרגישים סיבוק כל כך גדול מכל עם ישראל, מכל... בכל העולם באמת מרגישים שאנחנו לא לבד, הוא, הוא, לא, הוא לא עוזב אותנו, הוא תמיד איתנו, ואנחנו החלטנו להמשיך לגור כאן בקריית ארבע למרות שהמחבל ניסה לגדוע לנו את החיים והוא מנסה כל הזמן המטרה שלו הייתה שזהו נשבר אבל אנחנו ממשיכים והאחות שלנו התחתנה וילדה ילדים וזה הארץ שלנו ואנחנו מאמינים שזה הארץ שלנו ואף אחד לא, לא יצליח להוציא את זה ממנו כי זה הבטחה מאבותינו וזה כתוב בתורה שלנו ו... הוא באמת מוביל לנו את הכוחות שתורה בוקס מגיעים אלינו בחנוכה, אני לפחות אישית מרגישה חיבוק כל כך גדול, מרגישה שהם נותנים לנו הרבה כוח להמשיך, מביאים לנו מתנות שלפחות אותי, אפילו ב, לא רק במובן הפיזי, הנפשי, אנחנו מרגישים את, ה, את החיבוק הגדול, את ה, שהם פה בשבילנו לכל דבר, אנחנו יכולים להתקשה, הם עונים, הם איתנו, הם, הם, הם משהו מדהים באמת. פשוט אין מילים, הם נותנים את כל הנשמה בשבילנו. באמת, כל חנוכה אנחנו יודעים שיש אור, כי גם חג האורים וגם תורה בוקס באים ונותנים אור.